שלום. שלום, בוקר טוב. מה שלומך? שלומי האישי טוב, שלומי הלאומי בעייתי מאוד. אבל אני לא חושב שאני לא יוצא דופן בהקשר הזה, אז... בסדר גמור. אני רוצה לפתוח איתך ישר בנושא שיקר מאוד לליבו של השמאל, שזה נושא החינוך. באמת יש לשמאל רקורד מפואר מאוד בתחום החינוך, אם זה יולי תמיר, יוסי שריד, שולמית אלוני, וזאת מערכת שתמיד התמודדה עם קשיים ואתגרים, אבל באמת בשנים האחרונות היא מאותגרת במיוחד בקורונה, ועכשיו כמובן במלחמה. אבל גם לפני זה היא באמת סבלה מתת השקעה, ממחסור במורים, וכמובן מאי שוויון הולך וגדל בין תלמידים, באמת מבחני פיזה מראים אי שוויון הולך וגדל בין תלמידים בישראל, ממעמד סוציו-אקונומי נמוך לעומת גבוה. הפערים האלה אחר כך מלווים את התלמידים, את הילדים האלה כל החיים שלהם. אז על הרקע הזה אני רוצה לשאול אותך, אם היית נכנס למשרד החינוך מחר בבוקר, מה הדבר הראשון שהיית עושה? אני ברשותך אתחיל עם קצת לגעת קודם כל בתפיסה הכללית שלי לגבי נושאים כלכליים בכלל. לתפיסתי, כלכלה לא עומדת בזכות עצמה. אני תמיד שואל את עצמי מהן ההשפעות הלאומיות ומהן ההשפעות החברתיות של ההתנהלות הכלכלית שלנו. ונדמה לי שבעת הזאת אנחנו צריכים לומר בצורה ברורה וחד משמעית, יש משימות לאומיות שאנחנו נהיה חייבים לטפל בהן. וזה פשוט מזעזע שהממשלה הנוכחית לא מכריזה על זה בריש גלי. קודם כל יש לנו שני חבלי ארץ שננטשו, ואנחנו צריכים לשקם אותם. יש לנו צבא שהוא כבר למעלה משנה בלחימה, ואנחנו נצטרך לטפל בזה. לא תהיה פה לא כלכלה ולא חברה ולא כלום בלי ביטחון. אני יודע שזה לפעמים מה שנקרא מתנגש עם אג'נדות חברתיות, אבל בואו נהיה מציאותיים, לא נוכל מה שנקרא להפקיר את הנושא הזה. ולכן קודם כל אנחנו צריכים לומר, יש מלחמה, יש לה תוצאות, צריך לטפל בהן. העובדה שהיום ממשלת ישראל לא מכריזה על תוכנית 10 שנתית לשיקום הנגב המערבי ולשיקום גבול הצפון, זה פשוט חרפה. חרפה. דרך אגב, אם הייתה מכריזה את זה על הנגזרות התקציביות הברורות שיש לעניין, אני חושב שהיינו מציבים בפני אזרחי ישראל תקווה למשהו אחר. הדבר השני שאני שואל את עצמי תמיד, שאני נוגע בנושאים כלכליים, זה איך מגדילים את העושר. אנחנו בסופו של דבר רוצים שתהיה פה מדינה טובה יותר, לכן היא צריכה להיות עשירה יותר. ונדמה לי שבנושא הזה, וזה מתחבר ישירות לנושא שבו פתחת, אי אפשר להתעלם מהעובדה שהפריון במדינת ישראל הוא מהנמוכים ב-OECD. והפריון נמוך משמעותית בישראל, מכיוון שיש פה ציבורים ענקיים ששותפות שלהם בשוק העבודה היא עלובה. בראש ובראשונה, זה... כיוון שאני מדבר, אז בוא נסכם שכשאני מדבר, אני מדבר ואחרי זה אתה תדבר. אני מכבד את זה. אבל אני חושב שפה העובדה שהחרדים, השותפות שלהם בשוק התעסוקה היא עלובה, וגם אלה שכן עובדים בשכר נמוך. והעובדה שהציבור הערבי כולו, השותפות שלו לשוק התעסוקה איננה מספקת, נשים באופן בולט וגם גברים, וגם שם זה הרבה פעמים בשכר נמוך, זה דבר שהוא בלתי מתקבל על הדעת. ולכן, כדי באמת להזניק את מדינת ישראל, אנחנו צריכים להשקיע הרבה יותר בחינוך. אין משווה כלכלי יותר חשוב מאשר חינוך. וזה שאנחנו הפכנו למדינה שבה נותנים חינוך לשבטים, במקום חינוך לאומי בתפיסת עולם לאומית, בתפיסה של באמת איך מצעידים את החברה קדימה, ולא יוצרים פערים כל כך גדולים במימון החינוך לסקטורים השונים, אני חושב שזה פשוט בלתי נסבל. החינוך צריך להיות מנוף לאחדות לאומית, לסולידריות לאומית, לשותפות לאומית. זה מה שצריך לעשות החינוך. וכמובן מרכיב מאוד מאוד משמעותי על רקע הימים האלה זה גם חינוך לדמוקרטיה. אז זה הנושא השני. הנושא השלישי, אני תמיד שואל את עצמי גם איך מחלקים את הכסף. וישראל היא נדמה לי רביעית מהסוף ב-OECD במדדי השוויון, ואנחנו צריכים להיות איפה שהיינו פעם,
בין הארבעה הראשונים ולא בין הארבעה התחתונים ביותר. ואני אומר את זה שוב, לא כי בא לי לדבר על שוויון. חברה חסונה יותר, חברה מלוכדת יותר, היא חברה בריאה יותר, היא חברה שבאמת יכולה לשאת על גבה את קשיי החיים פה במזרח התיכון הרבה יותר טוב. והעובדה שאנחנו ממדינה שהצטיינה במדדי שוויון גבוהים, הפכנו למדינה כל כך לא שוויונית, אנחנו מפרקים את ישראל מבפנים. אז בואו נטפל בלכידות החברתית דרך טיפול בשוויון. תודה רבה. אז דיברת כבר על הקבוצות בציבור שפחות משתתפות בשוק העבודה, אבל אני רוצה בכל זאת לשאול, האם יש עוד מקומות שמהם לדעתך צריך להביא את הכסף כדי לשקם את המערכות הציבוריות? אנחנו רואים שבתקציב הנוכחי יש שורה של קיצוצים מאוד אגרסיביים במערכות האלה, שגם ככה הם בתת תקצוב. האם יש עוד מקומות שמהם נכון לקחת את הכסף ולהעביר למערכות האלה? אני קודם כל רוצה לומר, שוב, אני אף פעם לא מסתכל רק על ההיבט הכלכלי. המדיניות הקבועה והשיטתית של ממשלות הימין בכלל וממשלות נתניהו בפרט, לרסק את השירותים החברתיים, יש לה משמעות פוליטית. והמשמעות הפוליטית שבמקום שהמדינה תישא בעול הטיפול באזרחיה, זה מופרט. ולמי זה מופרט? זה מופרט לגורמים פוליטיים שמאפשרים שליטה למפלגות פוליטיות. ואז אנחנו עושים פוליטיזציה של השירותים החברתיים, וזה דבר מזעזע בעיניי. אז איך אפשר להחזיר את זה לאחור? ככה מרסקים חברה. במקום שאנחנו נחזיר את האחריות לממשלה לספק שירותים חברתיים באופן שוויוני, נטול פניות, ללא משוא פנים, באופן שאזרח הוא אזרח הוא אזרח, לא משנה איפה הוא נולד, לאיזה אב נולד, לאיזה אם הוא נולד בפריפריה או במרכז. אז את זה צריך לשקם, ולכן אני חושב שברגע שסוף סוף נחזור לשלטון, נוכל באמת לשקם את ההתייחסות הממלכתית ואת ההתייחסות הלאומית לכלל אזרחי ישראל, כאנשים שבעצם המדינה שייכת להם, והתביעה שלנו לשרת אותנו, את השלטון, בנויה בראש ובראשונה על זה שאנחנו יודעים לספק להם שירותים חברתיים, על כל 5 המ"מים המפורסמים של ז'בוטינסקי, אני לא מתבייש לומר את זה כאן, אבל יודעים לספק את כולם באופן מלא ושלם, והמדינה צריכה לקחת על זה אחריות בחזרה. איך מדינה לוקחת אחריות בחזרה אחרי שכל הדברים האלה אני חייב לומר שזה הרבה יותר, ברגע שנחזור לשלטון זה הרבה יותר פשוט ממה שזה נראה. תראו, בואו ניקח דבר, את המ"ם הראשון, מעון. איך אנחנו דואגים לדיור? הרי זה ברור לחלוטין שמה שקורה בהפקרות התקציבית הנוכחית, ממשלת ישראל משתמשת במונופול שלה על הקרקעות במדינת ישראל כדי להעלות מחירי הדיור. כל הקשקשת הזאת על הורדת מחירי הדיור זה בעצם נתון בידי ממשלת ישראל. ממשלת ישראל יכולה להוריד את מחירי הדיור, יכולה לעשות את זה בהיקפים מאוד מאוד רחבים, דרך אגב היא עשתה את זה כבר בעבר בשנות העלייה הגדולה מחבר העמים, אפשר לעשות את זה, אפשר דרך אגב לשנות את מבנה הדיור בישראל שבו הרבה יותר דיור ציבורי והרבה יותר דיור בר השגה, זה בידי הממשלה, אבל בשביל לעשות את זה היא צריכה לשנות סדרי עדיפויות, והיא צריכה להפסיק להשקיע בכספים קואליציוניים וגם בעת משבר לחלק 4 מיליארד שקל לאנשים שלא עובדים או לא תורמים או בכלל נמצאים, בעצם מהווים עול על החברה הישראלית ועל מדינת ישראל. ואתה מאמין סליחה, תמחאו כפיים. אתה מאמין שממשלה שאתם תהיו חברים בקונסטלציה הנוכחית של המפלגות שקיימות, באמת אפשר יהיה לעשות את הדברים האלה? יש מספיק שותפים בשביל לעשות מהלכים מהסוג הזה? ראי, ברור לכולנו, אני אומר לכולנו, זה כל מי שיושב כאן ולא רק כאן, שאם אנחנו רוצים להחליף את ממשלת האסון והמחדל, אנחנו חייבים לייצר ממשלת אחדות לאומית. אני מקווה שזה ברור פה לכולם. מכיוון שכך, אף צד לא יצא עם מלוא תאוותו בידו. אבל כדי שהמדיניות הכלכלית תהיה מדיניות כלכלית שיש בה היבט חברתי חזק והיבט לאומי ניכר, אנחנו צריכים להיות מאוד מאוד חזקים, אנחנו הדמוקרטים. אז אתם מוזמנים להתפקד, אתם מוזמנים מה שנקרא להביא עוד ועוד ועוד, כי רק אם אנחנו לדעתי
רק אם אנחנו נהיה חזקים בקואליציה העתידית, המדיניות הכלכלית, המשרדים הכלכליים יהיו בידינו, ובשביל זה צריך להגיע ל-20 מנדטים. אז יש לנו עבודה. אז הובלת אותי לשאלה האחרונה, והמסקרנת ביותר בעיניי. מחנה השמאל באמת עבר טלטלות שכולנו היינו עדים להם בשנים האחרונות, ובאמת אתם צריכים לצבור כוח משמעותי בשביל להביא קהלים חדשים שיצביעו לכם. איך אתם מתכוונים לעשות את זה? הציבור היום בישראל צריך שני דברים מרכזיים, ביטחון ותקווה. תקווה וביטחון. ביטחון, אני חושב שאנחנו מבינים ביטחון יותר טוב מכל אחד אחר. פשוט מאוד. זה לא רק בגלל הרקע האישי שלי. זה הרבה מאוד מכיוון שאנחנו אלה שמבינים שביטחון בלי הסדרים מדיניים הוא לא ביטחון. אנחנו אלה שמבינים שמה שהצלחנו להגיע אליו, עם הגרועה באויבותינו והחזקה שבהם, מצרים, אחר 4 מלחמות עקובות מדם, זה הסכם שלום, שגם אם הוא לא שלום חם, הוא נותן יתרונות ביטחוניים למדינת ישראל בהיקפים שקשה לעלות על הדעת. פשוט קשה לעלות על הדעת. אותו דבר נכון לגבי השלום עם ירדן. ואנחנו לכן צריכים קודם כל להחזיר את תפיסת העולם המדינית-ביטחונית הזאת לקדמת הבמה. ואווירת הייאוש שהצליחה, שנוצרה פה בשנות שלטון נתניהו, זה דבר שצריך לעבור מן העולם. אני קובע את זה קטגורית, דרך אגב, זה לא איזה קביעה המצאה שלי, אני חושב שכל מי שעסק אי פעם בביטחון לאומי, מבין את החיבור הזה בין המעשה המדיני למעשה הצבאי, בלעדיו למעשה אין ביטחון. אז זה עניין אחד. העניין השני זה תקווה. ואני חושב שמה שאנחנו מדברים עליו, כולל המדיניות החברתית-כלכלית, מדיניות של צמצום פערים, של אספקת שירותים איכותיים, של טיפול בתשתיות הקורסות במדינת ישראל וכן הלאה וכן הלאה, זה מה שנותן תקווה. ואנשים רוצים לראות תקווה. אנשים רוצים לראות ממשלה שמטפלת ביוקר המחיה, הולך ומאמיר, ואף אחד לא מתייחס אליו. אנשים רוצים לקבל איזושהי תקווה שתחת המצוקות הנוראיות, בעיקר מצוקות נפשיות, כמות הנפגעי נפש שיש במלחמה הזאת היא הרי אסטרונומית, שמישהו לוקח על זה אחריות ומטפל בזה. רוצים לדעת, האזרחים היקרים שלנו, שכשיש פה מצב חירום, באמת המדינה יודעת להתארגן ולהגיב מהר. ולא לחכות, מה שנקרא, לארגוני המתנדבים המופלאים שלנו, שבאמת עושים עבודה. לחכות ליאיר גולן שיגיע לחלץ אותם מה... גם זה, כן, קצת בגילי המופלג, זה כבר לא סביר. אבל בקיצור, יש לנו המון מה לעשות, ולכן לדעתי, דמוקרטים חזקים בממשלה הבאה, שלא כל שכן אם נוביל את הממשלה הבאה, אני חושב שזה הפתרון לישראל, למצוקות המאמירות שעומדות בפני הציבור הישראלי, ונוכח האתגרים האדירים שעומדים בפנינו, ואולי משפט סיום, והייתי מאוד רוצה שתפיצו את הבשורה הזאת הלאה. ישראל חיה בשנים האחרונות בעידן הכחש, הכזב וההונאה העצמית. העידן הזה הסתיים. אנחנו נכנסים לעידן ההכרעות. אין סוגיה מהותית לחברה הישראלית שלא נידרש להכריע בה. שטחים, פלסטינים, מדיניות כלכלית, שוויון, דת ומדינה, מה שאתם רוצים. כל סוגיה אנחנו נצטרך להגיע להכרעות. בהכרעות אנחנו נצטרך ממשלה עם חזון, עם מנהיגות אמיצה ועם יכולת ביצוע מוכחת. אין לנו את זה היום, יהיה לנו את זה בעתיד. תודה רבה. תודה רבה.